רוני פליישר, חברה שלי, האהובה שלי, מה שלומך? טוב, מה העניינים? אנחנו מדברים היום על עיצוב. אנחנו מדברים על עיצוב, אבל באתי היום בכובע קצת שונה. ממש אומנות? אני רוצה לדבר על אומנות אמיתית. אומנות אמיתית ישראלית, שהגיעה אלינו לפריפריה. אבל זה מתחיל מסיפור מאוד מאוד מרגש. אז קודם כל, הגלריה קוראים We Art. היא נמצאת בכרמיאל, בפריפריה, אצלנו, בבית. כור מחצבתך. נכון. הבעלים של הגלריה הזאת קוראים לה רונית איציקזון פלדמן, והיא אומנית. ובקורונה היא התחילה, אחרי שנים רבות שהיא לא התעסקה באומנות, היא התחילה לייצר אומנות, ואז היא מצאה את עצמה נוסעת המון למרכז, וללמוד, להתפתח, והיא אמרה, למה אני צריכה לנסוע עד לשם? אני רוצה לפתוח מקום שיאגד אומנים, ושיהיה מקום תרבותי, ישראלי, שיהיה באמת במה. הגלריה נפתחה במרץ 23, ואז הגיע 7 באוקטובר. מי שניהלה איתה את הגלריה הזאת, חביבה, האחות של עמית מן, זיכרונה לברכה. פרמדיקית פרמדיקית המהממת והמרגשת, הגיבורה. שלא ברחה ונשארה כדי לטפל בפצועים, ובסופו של דבר נרצחה. עדיפה להציל חיים, ואיבדה את חייה שלה. ומהמקום המאוד מאוד כואב הזה, הם החליטו שהגלריה תהווה מקום אור וכוח ותקווה והשראה, והם הקדישו את הגלריה להנצחתה וגבורתה של עמית מן. בימים האלה יש תערוכה מהממת. קראתי עליה, פיימוס הוא נקרא, תקשיב, אני בחודש האחרון ביקרתי בשלישיית אירועים שהייתה שם. כן. וזה תערוכת פיימוס, ממרלין מונרו ועד איינשטיין. יש שם מיצגים אומנותיים מדהימים, פסלים ועבודות כפתורים וציורים מאוד מאוד יפים. אני הייתי בפתיחה של הגלריה, וזה היה פשוט מחמם את הלב לראות את כמות, את העשרות ואת איזה חלל יפה. זה חלל מהמם. לא נופל משום גלריה במרכז, אני חייב להגיד, זה נראה על גבול המוזיאון. עכשיו, אתה יודע, כרמיאל, נוף, אווירה גלילית, יש שם מרפסת גג מטורף, עם גרילנדות. עם לבנה בדרך? גם, יין, קפה טוב, ואתה נהנה באמת. הגלריה פתוחה כל ימות השנה, ואני פה כי חשוב לי להגיד שני דברים. המלחמה הביאה את הגלריה כמעט 3 פעמים לידי סגירה. ואני מושקעת, אני כרמיאלית, והמקום הזה עוצר נשימה. והוא מביא הרצאות מעניינות וסדנאות מושלמות. ואני מרגישה שאנחנו צריכים לצעוד ברגליים ולהזמין את כל הצופים שלנו. חול המועד, פסח ממש בפתח. תכתבו להם באינסטגרם ובפייסבוק ובאתר. רונית בכבודה ובעצמה תענה ותשלח את הלוח אירועים. גלריה We Art. We Art. אז זהו, שאמרת בעצם, עכשיו אמרת עוד משהו. בעצם יש להם כמה כובעים. כובע אחד זה גלריה לאומנות. נכון. הכובע השני זה בעצם מרכז לאירועים. אפשר לזכור את המקום גם כדי לייצר איזשהו אירוע. אני יודע שהייתה שם לא מזמן הרצאה של יובל אברמוביץ' למשל. נכון, אני ביקרתי, הייתה הרצאה מהממת, וגם המינגלינג הזה עם יין טוב, וככה קפה טוב. זה סטייל לעשות את זה בגלריה. זה סטייל. אתם יודעים, תיקח את הפאנליסטים שלך, תפנק אותם באיזה אירוע חברה. יאללה, קובי, קח אותנו. בגלריה. אם יש כרטיסים, אנחנו נבוא. הכניסה, אגב, זה חשוב להגיד, הכניסה היא חינמית, היא לא עולה כסף. אותי ואת בן חנית. ממש ככה, וגם, אתה יודע, בסוף... בנזיד עדשים, את ראית שהוא שמע את המילה חינם? זהו. אני מזמינה את כולם, ואני בטוחה שגם אם הייתה עלות סמלית, אנשים היו משלמים, אבל זה חשוב להגיד שזה בחינם. וגם אם אומנות לא בוערת בעצמותיך, זה כיף להגיע למקום וליהנות. והאומנות מתחלפת. זה הדבר הבא, שאלה ממש יפה, כי חברה מאוד מאוד טובה שלי הציגה שם את מרלין מונרו, והיא נמכרה שבוע שעבר, אז אנחנו עוזרים גם לאומנים וגם לגלריה עצמה, ומעבר לזה, לילדים יש מלא מה לעשות שם, יש סדנאות מהממות של מנדלות ושל דברים בגבס, ויש לוח אירועים שלם. אני חייב להגיד לך, אני כבר, ובאמת, כאילו, בא לך להיות פטריוט ולהגיד, אני בא לצפון כי צריך לתמוך בסיכם. לא, אני מת על הצפון פשוט, וכבר הזמנו מקום לעין זיוון. אתה מבטיח לבוא לבקר בגלריה? אז אני כבר אומר לך, זה עכשיו נכנס למסלול. איזה יופי. בדרך או בדרך אתה יודע, אתה עולה במדרגות, אתה רואה את הקיר עם כל האומנות של רונית, ואת המשפט הזה להנצחתה של עמית, וזה חשוב, זה חשוב. שמע, מדהים, רונית, יישר כוח חביבה. אנחנו כמובן משתתפים בצערך, אבל יישר כוח על האומנות שאת מביאה לכרמיאל We Art. רוני, תודה רבה שבאת. באהבה ובכיף.